ערב טוב. כותרת של השיעור, אני חושבת שהיא כותרת קצת מפתיעה. זאת אומרת, מה הקשר בין מגילת רות, המגילה הפסטורלית, ההרמונית, הנעימה, גם עם המורכבת, לסיפור פילגש בגבעה, שהוא אחד הסיפורים הקשים ביותר שיש לנו בתנ״ך. סיפור שאני חושבת שאין שום צרה, צרורה, שלא נכנסה אליו. זאת אומרת, יש פה מה שאתם רוצים, יש פה גם אונס והתעללות, יש פה גם כנראה רצח, יש פה ביטור גופה, יש פה אחר כך מלחמת אחים, ממש דבר מוביל לדבר, זוועה לזוועה, וזה בהחלט שיעור שהוא not in front of the children, נכון? זה שיעור, ללמוד את הסיפור פלגש בגבעה זה סיפור מאוד מאוד קשה. אז מה הקשר בין שני הסיפורים הללו? אז אולי בואו נתחיל מלנסות לטוות חוטים, קודם כל, של כל מיני מוטיבים ספרותיים שמופיעים בשני הסיפורים, כדי שבכלל יהיה לנו קרקע לדבר. אני רוצה לראות עד כמה שני הסיפורים האלה מתכתבים אחד עם השני, ממש כמעט הייתי אומרת בצורה מובהקת, וכמובן שככל שנתקדם בשיחה, אני ארצה להסביר מה פשר השיחה הזאת בין מגילת רות לבין סיפור פילגש בגבעה. אז נתחיל באמת עם מוטיבים ספרותיים זהים. רוב הציורים שמלווים את המצגת הזאת זה ציורים של תמר מסר. זה יהיה מדרש תמונה. מוטיבים ספרותיים שממש זהים בין שני הסיפורים שלנו. קודם כל, התקופה עצמה, מגילת רות נפתחת בבאי בימי שפוט השופטים, כידוע לנו, וסיפור פילגש בגבעה הוא הסיפור החותם, הנספח, לספר שופטים, ומדובר על אותה, לפחות, אני לא יודעת אם נכתב, אבל מתאר את אותה התקופה. האירוע מתרחש באותה התקופה בדיוק. לא רק שזה באותה תקופה, אלא גם שאנחנו נעים בסיפור במרחבים גיאוגרפיים זהים. אישה שלנו, הפילגש, עוד נראה ונכיר אותה בסיפור, בורחת מבית בעלה אל בית לחם, ואדונה, בעלה, איש הלוי, בא לקחת אותה משם, והם יוצאים ממסע, במסע מבית לחם. וכך גם אצלנו כמובן, כל האירוע של מגילת רות מתרחש סביב בית לחם, במסע לבית לחם, ובניסיון כמובן להישאר שם. אז לא רק שאנחנו במרחב גיאוגרפי זה ובאותה תקופה, אלא גם שני הסיפורים בעצם מתארים מסע של דמות נשית, רות פה בפילגש בגבעה בסיפור שלנו בשופטים יוטט, והמסע הזה זה מסע שישפיע על כל מהלך הסיפור ועל כל הגיבורים. היציאה של הגיבורה למסע הוא בעצם הטריגר שפותח את כל האירוע כולו, גם במגילת רות וגם כמובן בסיפור פילגש בגבעה. בשני הסיפורים יש לנו מצוקה מאוד גדולה של המשכיות המשפחה, אולי העולם כולו, ואנחנו נראה בתוך הסיפור פתרון מאוד חריג ומאוד מפתיע לבעיה שלנו. כן, זה לא יהיה הפתרון הרגיל. כשאני אומרת בעיית המשכיות, אני כמובן מתכוונת בסיפור פילגש בגבעה לבעיה שתהיה לשבט בנימין, אחרי סיפור פילגש בגבעה, ששם לא יודעים איך שבט בנימין ימשיך אחרי מלחמת האזרחים והמלחמה שהייתה עם שבט בנימין, ובשביל לפתור את מצוקת שבט בנימין, פותרים את זה בצורה מאוד מאוד לא קונבנציונלית. בשני הסיפורים יש לנו רמיזה, קודם כל, לכך שהסיפור הוא התרמה למלוכה. בסיפור פילגש בגבעה נאמר לנו בפתיחה וגם בחתימה, בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה, וגם במגילת רות יש לנו קודם כל סיפור על איש שקוראים לו אלימלך, וגם כמובן, כמובן, ההתרמה למלוכה הזה הולדת דוד בסיום מגילת רות. וכאן אני רוצה גם להזכיר שאנחנו מדברים לא על אותו בית מלוכה, שזה מעניין, כי מגילת רות כמובן שייכת לבית דוד, לשבט יהודה, לשושלת המלוכה המוכרת של דוד, לעומת סיפור פילגש בגבעה, שהרמיזה שם, גם לזה שאין מלך בישראל, כמובן זו רמיזה כוללת, אבל ההתעסקות היא עם שבט בנימין, שזה שייך לבית מלוכה אחר, כמובן לשאול המלך הראשון שהיה משבט בנימין.
עוד מוטיב שמופיע בשני הסיפורים, וכדאי לשים עליו לב, זה העניין המרכזי של אם יש שם או אין שם. בסיפור פילגש בגבעה, זה סיפור שבאופן מובהק כל הדמויות אנונימיות. אין לאף דמות שם. לא לפילגש, לא לאיש הלוי, לא לאבא של הפילגש, לא לנער שבא עם איש הלוי, לא לאיש הזקן נער אפרים שמארח אותם, לא לאנשי הגבעה, לאף אחד אין שם. למה לספר סיפור כל כך אנונימי? זאת אומרת שאי אפשר להכיר אף אחד בשם. אז יש על זה באמת הרבה מאוד מחשבות, האם זה בשביל להגיד שזה סיפור שיכול לקרות הרבה מאוד פעמים, ולכן לא חשוב השם הספציפי של האירוע הזה, או לומר שזה מעשה כל כך חריג, שאנחנו לא רוצים להזכיר בשם את האנשים האלה, כי זה קטם לכל החיים ולכל הדורות ובאמת לנצח. אני רוצה להוסיף עוד משהו, שמה שקורה כשאין שם, זה יוצרים הזרה מוחלטת בין קודם כל הקורא לסיפור, הוא מרגיש קצת ניכור ואת הריחוק, שזה משהו מאוד מאוד חשוב לסיפור שלנו בפילגש בגבעה. אבל גם זה יוצר ניכור והזרה בין הדמויות עצמם. תחשבו שאף אחד שם לא קורא לשני בשמו, מתוך יחסי קרבה. הכל זה דמויות אנונימיות, ואנחנו נראה עוד עד כמה זה מסבך את האפשרות לספר את הסיפור, כשאין לאנשים שם. איך נתאר מי עושה מה? אז העניין הזה של האנונימיות בסיפור פילגש בגבעה הוא קריטי לכל האווירה של הסיפור, ואני רוצה עוד להדגיש שאומנם שמות אין להם בסיפור פילגש בגבעה, אבל כתובות יש ויש. זאת אומרת, מה שחשוב בסיפור פילגש בגבעה זה לא איך קוראים לך או לך, אלא מאיפה אתה, מה הכתובת שלך, מפני שהגבולות בין אני לאנחנו מאוד משמעותיים שם, ומי זה האנחנו? זה כל מי שגר איתי, וכל מי שגר מחוץ לרחוב שלי, לשכונה שלי, הוא הופך להיות הזר, המאיים, וזה שכמובן אפשר להתנקה לו. תראו עד כמה אפילו זה חזק, כשהאיש הזקן, המארח, רוצה לארח את איש הלוי, הוא קודם כל שואל אותם, מאין תבואו ולאן תלכו? הוא לא שאל אותם מה השם שלכם. מאין תבואו ולאן תלכו? בשביל להבין הלנו אתם או לצרנו. וגם אולי זאת הסיבה שהאיש הזקן מארח אותם, מפני שכתוב לנו שהאיש הזקן הוא מהר אפרים. הוא רק אורח עכשיו, הוא גר כמה שנים בגבעה, אבל המוצא שלו הוא מהר אפרים, ואיש הלוי גר באפרים. אז הקשר ביניהם הוא באמת קשר על רקע של מגורים, גיאוגרפיים, שזה מה שמהווה את קבוצת השייכות בסיפור פילגש בגבעה. לעומת זאת, וממש בהיפוך, בתמונת ראי לסיפור פילגש בגבעה, במגילת רות גם זה נורא נורא חשוב, סוגיית השם, אלא שבדיוק הפוך. המגילה מתחילה עם האנפורה הנהדרת של ושם, האיש שלי מלך, ושם אשתו נעמי, ושם שני בניו מחלון וחיליון. כמה חשוב זה, השם, השם, השם. וכל הזמן אנחנו נדבר על הקמת שם המת על נחלתו. לא רק, אולי תחשבו גם, שהיחיד במגילה שלא משתתף בדבר הזה של להקים את שם המת על נחלתו, נכון, הגואל, אנחנו לא יודעים מה שמו, פלוני אלמוני. ואולי אפשר לומר, שבגלל שהוא סרב להקים את שם המת על נחלתו, גם לא יהיה שם, בגלל שהשם זה הדבר החשוב ביותר שיש לנו במגילת רות. אז הסיפור הזה של המוטיב של השם נמצא גם במגילת רות וגם בפילגש בגבעה באופן מאוד מאוד מובהק, אבל בתמונת ראי, והסיפור הזה של תמונת ראי עוד יחזור שוב ושוב ושוב. אחרי שראינו את כל הכישורים האלה, זה המקום לומר שאכן מגילת רות, לא בסידור של התנ״ך שאנחנו מכירים, שיש לכם אולי ביד, תנ״ך קורן, אבל בוולגטה ובתרגום השבעים, מגילת רות אכן מיקומה בתנ״ך הוא בין ספר שופטים לספר שמואל. זאת אומרת, מיד אחרי סיפור פילגש בגבעה, מתחיל הסיפור שהוא עוד נספח לספר שופטים, והוא מגילת רות והיא בימי שפוט השופטים. וגם תחשבו כמה זה מתאים שמגילת רות מסתיימת בכך שהשכנות אומרות לנעמי, אלוהי טובה לך משבעה בנים, וספר שמואל ייפתח
בזה שאלקנה יגיד לחנה, הלא אנוכי טוב לך מעשרה בנים, נכון? זה ממש אותו ביטוי, אנחנו רואים שמבחינה ספרותית ממש חשבו איך לקשר את מגילת רות גם לספר שופטים וגם לספר שמואל, וזה כמובן לא רק מבחינה ספרותית, אלא זה הכנה, כי מגילת רות מספרת איך נולד דוד המלך, ותכף, תכף, תכף, דוד המלך באמת יופיע לנו בספר שמואל. כך שגם מבחינת הסידור הכרונולוגי שהיינו מצפים, מגילת רות אמורה להופיע מיד אחרי ספר שופטים, מיד אחרי סיפור פילגש בגבעה, וממש להיות המשך עם כל המוטיבים הספרותיים הזהים שאפשר למצוא. אוקיי. לא רק מוטיבים, אלא ממש אפשר לשמוע בלשון, גם במגילת רות וגם בסיפור פילגש בגבעה, יש שימוש די אינטנסיבי בשורשים, בשני שורשים מאוד משמעותיים, שזה השורש לון והשורש ידע. שימו לב בסיפור פילגש בגבעה, כמה פעמים מדברים על חיפוש מקום ללון. הם ללין פה, הם לנים אצל האבא, והאבא מפציר להישאר עוד פעם, והם ישנים שם עוד פעם, לנים שם עוד, ולנים שם עוד, ואז הם מחפשים מקום ללון, ומחפשים ומחפשים. חיפוש מקום ללון זה הדבר הקריטי בסיפור פילגש בגבעה, וכמובן הטעות הפטלית שהם עושים, שהם לא הולכים ללון אצל היבוסי, אצל הנוכרים, והם הולכים ללון ברמה, ושם מסתבכים, וגם השורש ידע מופיע, אבל הקונוטציה שלו היא מאוד מאוד שלילית, היא של המעשה המתעלל, תראו פה ונדענו, ואז ויוצא אליהם החוץ וידעו אותה, ויתעללו בה, זה באמת אירוע מאוד מאוד קשה. לעומת זאת, בסיפור, במגילת רות, מופיע גם השורש לון והשורש ידע, אבל הפעם הם מתארים דווקא את החסד, את ההבטחה, רות אומרת באשר תליני אלין, ובועז ידאג לה, ויגיד לה, ליני הלילה, ואם יגלך טוב יגאל, וזאת אומרת, יש משהו בלינה, וכמובן בידיעה, אל תיוודאי לאיש שנמצא פה, ובועז מודעתנו, ויש כמובן עוד מקומות שלא הבאתי לכם, אבל יש תחושה מאוד מאוד גדולה שבמגילת רות, הלינה היא המקום של החסד, של ההבטחה, של הציפייה, של הגאולה המסותרת, וגם כמובן הידיעה, הידיעה של דאגה, של לקיחת אחריות ושל שיתוף גורל שמתרחש בין האישים הללו. אז אומנם יש את אותם שורשים, אבל לגמרי בתמונת ראי אחד של השני. אוקיי. דבר נוסף שיש לנו בין בשני הסיפורים, זה ששני הסיפורים מתכתבים עם סיפור סדום, עם בראשית פרק י"ט. אני חושבת שבסיפור פילגש בגבעה זה מאוד ידוע, מפני שכל מי שקורא את סיפור פילגש בגבעה, ממש שומע את מטבעות הלשון שאנחנו כבר מכירים מבראשית י"ט. שמתי לכם את זה פה בטבלה, אחד מול השני, אני מזכירה לנו, בראשית י"ט זה הסיפור שבו המלאכים מגיעים לסדום רגע לפני ההפיכה, לוט מארח אותה, וכל אנשי העיר נסבו את הבית ורוצים להוציא את האנשים בשביל להתעלל בהם, לדעת אותם. ושימו לב, הסיפור של לא כי ברחוב נלין, ברחוב אלטלן, טרם השכבו, אנשי סדום נסבו את הבית, אותו דבר בדיוק, הם המטיבים את ליבם, אנשי העיר, אנשי בני ביאל נסבו את הבית. בני העיר דורשים, הוציאים אלינו ונדעה אותם, וגם בני הגבעה דורשים, הוצא את האיש אשר בא אל ביתך ונדענו. המערך יוצא ויצא אליהם לוט, וגם פה ויצא אליהם האיש בעל הבית. שימו לב איך מסובך לספר את הסיפור. הוצא את האיש ויצא אליהם האיש בעל הבית כי אין שמות. והוא מפציר בהם, אל נא אחי תראו, וגם האיש שלנו אומר, אל אחי אל תראו נא. ולוט מציע, הננה לשתי בנות, וגם האיש הזקן מציע את הנה ויתיע בתולה הפילגשהו, עד כדי כך שאני רוצה לתת לכם הצעה, כיוון שביתו הבתולה נעלמת ומופיעה רק פה בסיפור, והסיפור הזה הוא סיפור מאוד גברי, עם רק דמות נשית אחת מבוהלת ומפוחדת שם, היא הפילגש, אני רוצה להציע לכם הצעה ספרותית, שהבת הבתולה הופיע כאן רק בגלל הקישור הנהדר בין סיפור סדום לבין שופטים י"ט, זאת אומרת,
מי שכותב את הסיפור רוצה להדהד בצורה כל כך מובהקת את בראשית י' שהוא מכניס ברגע הזה לסיפור גם את ביתו הבתולה של האיש הזקן, כדי לומר לנו, זה ממש אותו סיפור. פה הציעו שתי נשים וגם פה מציעים שתי נשים. וכמובן לשון ההצעה, שהיא לשון מאוד מאוד קשה, אבל אנחנו נקרא את זה, הוציאה נא את הן אליכם ועשו להם כתוב בעיניכם, וגם האיש הזקן אומר, הוציאה נא אותם וענו אותם ועשו להם כתוב בעיניכם, רק לאנשים האלה תעשו דבר, ולאיש הזה לא תעשו דבר הנבלה הזאת. אז הקישור מאוד מאוד ברור, כמובן שהטרגדיה הגדולה של סיפור פילגש בגבעה, זה שכאן לא היו מלאכים שיכלו לסנבר את האנשים בחוץ ולהציל בכך גם את המארחים וגם את האורחים ולברוח מהעיר. פה כמובן, כפי שאנחנו עוד נראה, הפילגש הסתבכה מאוד באירוע הזה. מה קורה עם מגילת רות וסיפור סדום? אז מגילת רות מתכתבת לא עם תחילת בראשית י"ט, עם האירוע של האירוח של המלאכים, אלא היא מתכתבת עם מה שקורה אחר כך, וזה כמובן סיפור לוט ובנותיו במערה. כבר קודם לכן אני רוצה לומר שאנחנו כבר יכולים לנחש שזה יקרה, מפני שרות היא מואביה, וההתכתבות שלה עם סיפורי לוט מתחילה ממש בפרק א', כשרות מתעקשת לא להיפרד מאם נעמי, הרי בכך ממש גואלת ומתקנת את אביה הקדמון, את לוט, שכשהוא לא הסתדר עם אברהם, אברהם אומר לו, נכון, ייפרד נא מעליי, והם נפרדו. לוט פנה, עמד שם על ההר, ופנה אל סדום, ואברהם נשאר על גב ההר, ורות מסרבת להיפרד מנעמי, ונשארת. וגם כמובן אנחנו יודעים שאם היא מואביה, כדאי גם להזכיר ככה בסוגריים, זה לא קשור ללוט, אבל אני רוצה להזכיר את זה, באמת שאולי זה אפילו גם קשור ללוט. למה המואבים לא יכולים להיכנס ולהיות חלק מהעם שלנו? למה לא יבוא המוני ומואבי, גם דור עשירי לא יבוא לכם? החוק אומר בספר דברים, נכון, על אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. זאת אומרת, הם לא היו נדיבים, הם לא היו מכניסי אורחים, הם לא אפשרו לכם לאכול אצלם. עכשיו זה מאוד מעניין, מפני שלוט הוא מכניס האורחים הגדול בתוך סדום, והנה הצאצאים שלו לא המשיכו אותו, אבל רות גואלת בחזרה את השושלת, כי היא חוזרת לאביה הקדמון, והיא כל הזמן הולכת ומגישה אוכל, ודואגת ומספקת, ובוודאי רוצה להזין את נעמי. אז בכך היא מתקנת לגמרי את מה שעשתה השושלת שלה והעם שלה. ובואו נראה באופן ממש ממש מדוקדק מה קורה בין סיפור רות לבין סיפור לוט ובנותיו במערה. כן, סיפור הולדת מואב. נכון, שאנחנו יודעים כולנו איך זה קרה, שתי הבנות נמצאות במערה, נכנסות להיריון מאביהן, וקוראות בשם לבן לאחד מואב ולאחד עמון. רק תחשבו על הבן הזה שנושא את השם מואב כל חייו, רשום לו על המצח איך הוא הגיע לעולם, מאב. מאוד לא פשוט להיות במעגלי היכרות שכאלה, של איך קוראים לך, ולך ולמה. אז מה הקשר בין רות וסדום? בשני הסיפורים האלה של לוט ובנותיו במערה ורות בגורן עם בועז באותו לילה, כל כך כל כך משמעותי לאירוע, כן? אני רוצה להשוות את שני הסיפורים, את שתי התמונות, שתי הסצנות הללו. אנחנו מדברים על שתי נשים וגבר, נכון? רות ונעמי ובועז הן הגיבורות של פרק ג' במגילת רות, וגם שתי בנותיו של לוט, הבכורה והצעירה, וגם לוט עצמו, שתי נשים וגבר. בשני הסיפורים יש לנו איזו קטסטרופה שקרתה ברקע הסיפור, נכון? אצל לוט ובנותיו, זו קטסטרופה באמת מאוד מאוד גדולה שכל סדום חרבה, אבל גם במשפחת נעמי התרחשה קטסטרופה, האבא מת, שני הבנים מתו, והיא נותרה בחוסר כל, נעמי רק עם קלטה, והן צריכות לחשוב, ממש כמו שבנות לוט מנסות לחשוב, מה לעשות עם סכנת ההכחדה המרחפת מעל ראשנו.
בשני המקומות האלה יש איזה מיקום מיוחד לתמונה המרכזית. פה זה מערה ופה זה גורם. בשני המקרים, הנשים הם אלה שיוזמות את הפעולה, והיוזמה שלהן קשורה מאוד לבעיית ההמשכיות, נכון? הן רוצות לפתור את מצוקת ההמשכיות שיש להן. בשתי הפעמים, שזה מאוד מעניין, דווקא הגדולה מבין השתיים, יוזמת את הצד. כן, הבחירה מציעה שזה מה שהם יעשו, ואכן היא הולכת בלילה הראשון, והצעירה הולכת אחריה, וגם אצלנו נעמי מציעה, ביתי אני לא אבקש לך מנוח אשר איתב לך, נכון, נעמי מציעה, בואי נלך ונפתור לעצמנו את הבעיה. בשני הסיפורים, הניסיון הוא ניסיון מאוד יצירתי, מפני שיש לנו מבוי סתום, הבנות יגידו, איש אין בארץ לבוא עלינו. כל העולם חרב. איך בכלל ימשיך העולם? יש עלינו, מוטלת עלינו האחריות להמשיך את העולם, ולכן הן לא עושות את זה בחדווה, אבל במצוקה מאוד מאוד גדולה, הן הולכות להשקות את אביהן יין ולהיכנס ממנו להיריון. וגם אצלנו זה ניסיון מאוד יצירתי, נכון? לבחור את הבעל, להחליט ללכת אליו, לגשת אל הגורן, ולנסות שם לדבר עם בועז, ואנחנו נדבר על זה, נכון? אז יש לנו לילה בשני הסיפורים, וגבר ששותה יין, לוט ממש משקים אותו עד שהוא שיקור קלות, משם הביטוי, ואצלנו בועז שתה וטוב ליבו. בסוף הלילה, הגבר שלנו, אם במודע ואם לא במודע, מעניק משהו לנשים, נכון? לוט, בלי לדעת שזה מה שהוא עשה, העניק מזרעו לבנותיו והכניס אותם להיריון. וגם אצלנו קורה משהו מעניין, כי בסוף הלילה הזה, לוט אומר לרות, הבי המטפחת אשר עלייך, נכון? והוא שם שם שיבולים, שש שעורים, והיא חוזרת הביתה, דמיינו רק את התמונה, שהיא חוזרת הביתה עם המטפחת ובפנים השעורים שבו זה העניק לה. והביטוי גם שהסיפור משתמש בו זה וישת עליה. שם עליה את השעורים. אני רוצה להציע לכם שיש פה אסוציאציה כמובן להכנסה להיריון. הריון מדומה, הריון חיצוני שכזה, שמטרים את העובדה שעוד מעט יהיה הריון. ושימו לב, שגם בסוף המגילה, כשיהיה כבר ממש תינוק, לא סימבוליות של תינוק, על נעמי יהיה כתוב, ותשיתהו בחיקה. זאת אומרת, שימוש באותו השורש בדיוק, וישת עליה, ותשיתהו בחיקה, ופה זה ממש הילד האמיתי, ופה זה רמז עדין, מטרים לכך שבועז בעצם מבטיח לה, שהיא עוד תיכנס להיריון. ממנו כמובן, ושני המקרים, שני הסיפורים מסתיימים בסוף בהולדת בן ממשיך, נכון, כמו שאמרנו, מואב ועמון, וגם רות כמובן תזכה ללדת בן מבועז. לא באותו הלילה בגורן, הוא לא יבוא עליה באותו הלילה בגורן, אבל בפרק ד'. עכשיו תראו, סיפור בלגש בגבעה שחזר את סיפור סדום אחד לאחד. והמצוקה הגדולה שלנו הייתה שלא היו שם מלאכים להציל את הפילגש, ולכן הוא כל כך שחזר שהוא אפילו עשה את זה עוד יותר נורא ממה שזה היה. סיפור רות, מגילת רות, מתכתבת עם סיפור לוט ובנותיו, אוקיי? זה המשפחה שלה, עם אותם מוטיבים ספרותיים, אבל מהפכת אותו לגמרי וגואלת אותו לגמרי. זאת אומרת, היא עושה שימוש הפוך בסיפור סדום ממה שעשתה פילגש בגבעה. תראו איזה הבדל יש בין לוט שנאמר עליו לא ידע בשוכבה ובקומה, כן, הוא לא ידע שהבנות שלו שכבו איתו, לעומת בועז שמתעורר ושואל אותה מי את, והיא עונה אנוכי רות, והם מדברים ביחד, והוא גם אומר לה, ליני הלילה, בואי תמשיכי לישון, כדי שאף אחד לא ידע ולא ידברו על זה, ולא יוציאו לך שם רע. זאת אומרת, הפער בין הסיפורים
ובין פעולת הבנות פה לגנוב מאביהן את הזרע, בלי שהוא יודע בכלל, לעומת רות ובועז שמנהלים שיחה על העניין, זה פער מאוד מאוד גדול שמאפשר לרות כמובן לגאול את הסיפור הזה. ולהתנער מהאפשרות שכל הזמן אנחנו רק נפתה ונגנוב, נוליך שולל כמובן את הגבר שלא יהיה מודע למעשינו. הבחירה נתונה בידינו, הבחירה נתונה ביד רות, והיא מתירה את הקשרים בינה לבין בנות לוט, אמותיה הקדומות, ומתנהגת באופן שונה לגמרי, והיא מעצבת דמות חיובית, ניגודית מאוד לאישה הזרה המפתה והשלילית. אוקיי, זה לא הסוף. כי בשני הסיפורים, גם בסיפור הפילגש וגם בסיפור רות, יש לנו תמונת לילה מרכזית. ואני רוצה שנראה עד כמה הסיפור בפילגש בגבעה מדגיש את העובדה שמגיע הלילה, וגם בואו נראה ביחד איזה תחושות הלילה הזה מעורר. תראו, האיש הלוי נמצא בבית חמיו, בבית של אבא של הפילגש. והוא רוצה ללכת, עוד מעט נגיע, נקרא את זה, אני מבטיחה. וביום החמישי, אחרי שהוא נמצא שם 5 ימים, הוא מחליט שזהו זה, הוא צריך ללכת. הוא קם בבוקר וישכם בבוקר החמישי, עדיין מתמהמה, ושימו לב, עכשיו מתחיל הסיפור, והתמהמהו עד נטות היום. ואז תראו איך החותן מדבר על התחושה הזאת של הלילה. הננה רפה היום לערוב, כן, היום כבר רפוי, חלש. לינונה, הנה חנות היום, לין פה, ויתב לבבך, וישכמתם מחר לדרככם. עכשיו זה כבר לילה. הם בכל זאת מחליטים לצאת, ותראו איך הסיפור הולך ומדגיש איך הלילה, כמו איזה ישות דמונית שהולך ומחסה הכל, ומי יודע מה יקרה בחסות הלילה המאיים הזה. עכשיו, אנחנו יודעים שבאמת, בלילה המאיים הזה, כל השדים המודחקים יצאו החוצה, ויקרו דברים נוראים בחסות החשיכה. אז בואו נראה. הם עם יבוס והיום רד מאוד. ואז ויעברו וילכו ותבוא להם השמש אצל הגבעה. אוקיי? הם כבר ממש ממש חושך. ולכן אין להם ברירה, הם נכנסים. נכנסים לגבעה, אבל אף אחד לא מאסף אותם הביתה. האיש הזקן מארח אותם, אבל שימו לב, אני רוצה שנראה איך רגע ההתעללות באישה האומללה הזאת מתואר כזמן שקורה אך ורק בלילה. ברגע שיעלה האור, הסדר החברתי מיד חוזר למקום. הדברים האלה קורים רק בחסות החשיכה. והתעללו בה כל הלילה עד הבוקר. וישלחוה בעלות השחר, ותבוא האישה לפנות הבוקר, ותיפול פתח בית האיש אשר אדוניה שם עד האור, ויקום אדוניה בבוקר. זאת אומרת, כל האירוע כולו קרה בלילה, הפילגש הצליחה לחמוק, לא יודעת אם לחמוק, הם שלחו אותה, אבל היא הצליחה בכוחותיה האחרונים להגיע ממש לפנות בוקר אל הפתח, ואז עולה אור היום, ותכף אדוניה יקום, ואנחנו עוד נראה מה קורה. זאת אומרת, הלילה באמת הוא המקום של הניקור, ושל הפחד, ושל הרוע הנורא שיכול, והברוטלי כמובן, שיוצא החוצה. זה זמן שבו יש אונס, זמן של התעללות. וברגע שעולה האור, האישה משולחת. כמו שאמרתי, גם במגילת רות, הסצנה המרכזית מתרחשת בלילה, ותראו כמה זה מודגש. ליני הלילה, והיה בבוקר, שכבי עד הבוקר, ותשכב מרגלותיו עד הבוקר. אוקיי, הכל קורה, אבל מה קורה בחסות החשיכה? רות ובועז נפגשים, ורוקמים יחד את התוכנית להצלת המשפחה שלהם. נכון, אגב, דבר שלא הצליח לאור יום במפגש הקודם שלהם בפרק ב' בשדה. שם הכל, הם דיברו ככה סחור סחור ולא דיברו על ההצלה והגאולה ממש. זאת אומרת, הלילה דווקא מציע הגנה
לגיבורים. ואם ראינו בפילגש בגבעה שהלילה הוא יחידת זמן אפלה ומאיימת, שחוששים מפניה, היא באמת מתגלה בסוף כאכזרית מאוד, הלילה במגילת רות הוא זמן, הייתי אומרת, זה זמן של חסד, של תקווה, של אינטימיות מסותרת, של הבטחה, של הגנה. בלילה סוף סוף בועז ורות מדברים ובאמת עושים מעשים, בועז מבין את האחריות המוטלת על כתפיו, מבטיח לעשות מעשה, בלילה בועז מפגין את העדינות, את ההגינות כלפי רות, וגם רות בלילה הזה מביאה לידי ביטוי באופן מאוד מאוד מזוקק את המחויבות המלאה שלה לנעמי ולהקים את שם המת על נחלת משפחת אלימלך. זאת אומרת, הלילה, הייתי אומרת למגילת רות, הוא זמן של ביטחון, פריסת כנף להגן על החלשים. תראו איזה פער בין שתי הלילות האלה בשני הסיפורים. אז איך הגענו למצב שבסיפור פילגש בגבעה, הלילה הוא זמן כל כך מאיים? אין ברירה אלא להתחיל לקרוא את הסיפור מההתחלה ולראות מה היה שם. מה קורה בסיפור הזה בכלל? אז הנה אנחנו בתחילת סיפור פילגש בגבעה, אוקיי? בואו נראה מה אנחנו יכולים ויכולות לומר על הסיפור הזה, רק מאיך שהוא מסופר בפתיחה שלו. איזה זרעים כבר זרעו לנו פה. אז אני מתחילה. ויהי איש לוי גר בירקתי הר אפרים, ויקח לו אישה פילגש מבית לחם יהודה. קודם כל, שימו לב כמובן שמדובר פה על אישה פילגש ואדון. זה לא יחסי זוגיות של בעל ואישה, זה יחסים קצת אחרים. פילגש, אגב, זה לא הפילגש שאנחנו מכירים מהשפה העברית המודרנית. פילגש זאת אישה שיש לה פחות זכויות בתוך התא המשפחתי הגדול של האדון. זה לא האישה הראשית, בסדר? זה לא גבירת הבית. אבל אותה פילגש קורא איתה משהו, ואני בפסוק ב', ותזנה עליו פילגשו. Okay? עכשיו, זו מילה מאוד קשה, ותזנה, ואני דווקא לא רוצה לפרש את זה בפירוש של זנות מינית, כי זה מאוד מסובך להבין ככה את הסיפור בהמשך. אם היא זנתה מעליו, צריך לשרוף אותה, צריך להרוג אותה, ואין שום אפשרות שהבעל גם ייקח אותה בחזרה אליו, שום אפשרות אפילו לפי החוק המקראי. ועכשיו במקרה אנחנו מכירים את השורש הזה, של זנה, גם בללכת בדרכים לא ישרות, לא נכונות, בדרכים אחרות, מהקמומיות, אוקיי? אז ותזנה עליו פילגשו, אני רוצה להציע לכם כאפשרות פשוט שהיא עשתה מעשה לא טוב. מה היא עשתה לא טוב? אני לא יודעת. האם היא הקדיחה את תבשילו? האם היא לא הקשיבה לו, לא הייתה ממושמעת? או שהיא החליטה ללכת מאיתו אל בית אביה? זה הזנות, ותזנה עליו פילגשו ותלך מאיתו אל בית אביה. בכל מקרה, משהו במערכת היחסים שם כבר מתחיל לחרוק. לפילגש לא טוב, והיא מחליטה ללכת הביתה. שזו החלטה דרמטית בעולם הקדום, כי אי אפשר סתם לחזור הביתה. שמו אותך עם מישהו אחר, חיתנו אותך, שמו אותך בתור פילגש, את לא סתם חוזרת הביתה. אבל היא מחליטה לחזור מאיתו אל בית אביה, כנראה באמת במצוקה, אל בית לחם יהודה, ותהי שם ימים 4 חודשים. אינני יודעת האם זה 4 חודשים, זאת אומרת כמה ימים 4 חודשים, או ימים במובן של שנה, שזה מופיע לנו לפעמים במקרא, ואז זה שנה ו4 חודשים. אבל בין 4 חודשים לשנה ו4 חודשים, הפילגש נמצאת בבית פיה. ויקום אישה, וילך אחריה לדבר על ליבה להשיבה. תזכרו את הביטוי המופלא הזה, לדבר על ליבה להשיבה. הוא רוצה לשכנע אותה, לחזור הביתה. נשמע מאוד מבטיח, אבל אני מבקשת לא לשבת בנוחות בכיסא, כי זה לא יקרה, נכון? אבל לפחות הוא מנסה להבטיח, לדבר על ליבה להשיבה. ונערו אמו וצמת חמורים, ותביאהו בית אביה, ויראהו אבי הנערה, וישמח לקראתו. אוקיי. למה הוא שמח? האם הוא שמח? כי הוא שמח מאוד שהוא יבוא ויקח אותה, ואיזה יופי שהכל בסדר ביניהם, או שהוא שמח מסיבה אחרת, עוד מעט ננסה לעלות על זה. אוקיי, אבל הוא שמח. עכשיו בואו נראה מה קורה. ויחזק בו חותנו אבי הנערה, וישב איתו 3 ימים, ויוכלו וישתו וילינו שם. ויהי ביום הרביעי, וישכימו בבוקר, ויקום ללכת, ויום הרביעי הנערה אל חתנו, סעד לבך פת לחם, ואחר תלכו.
וישבו ויאכלו שניהם יחדיו, וישתו, ויאמר אבי הנערה אל האיש, אוהל נבלים ויטב ליבך. ויקום האיש ללכת, ויפצר בחותנו, וישוב, וילן שם. וישכם בבוקר ביום החמישי ללכת, ויאמר אבי הנערה, אסעד נא לבבך, ויתמהמהו עד נטות היום, ויאכלו שניהם. ויקום ללכת, הוא פילגשו ונערו, ויאמר לו חותנו אבי הנערה, הנה נרפא היום, וקראנו את זה כבר. אבל ביום החמישי כבר ולא הבא האיש ללון, ויקום וילך. אז מה קרה פה? מה היה בפסוקים האלה? כמובן שאם היינו פנים אל פנים, הייתי מאוד מאוד שמחה לערוך דיון איתכם ביחד, אבל כיוון שמאוד מאוד קשה, אני אפילו לא רואה אתכם, רק תדעו, אני מסתכלת על המצלמה ואין לי מושג אם אתם בכלל איתי, אבל אני מקווה שאתם איתי. אז אני רוצה שננסה להבין מה קרה בפסוקים הללו. אני חושבת שחלקכם לפחות אומרים לעצמם, איזה אבא מופלא. האירוח שלו מזכיר לנו את האירוח של אברהם אבינו. כמו שאברהם אבינו אירח את המלאכים שבאו אליו, ממש כך גם הוא. תראו איך זה דומה. ובראשית י"ח, האירוח של אברהם זה, וירא וירוץ לקראתם, וישתחו ארצה, וגם פה ויראו וישמח לקראתו. אברהם מציע, אקחה פת לחם וסעדו לבכם, וגם האבא מציע, סעד לבך פת לחם. אברהם גם אומר להם, כמובן, אחר תעבורו, והוא אומר לו, ואחר תלכו. ואברהם מאוד מאוד מתאמץ, ויקח ויתן לפניהם ויוכלו, וגם הם ויוכלו וישתו הכל ביחד. איזה יופי. ממש הכנסת אורחים נהדרת. אלא ש... יש פה כבר שני הבדלים מאוד מאוד חשובים. הראשון והקריטי הוא, ששימו לב, שבסוף הסיפור אברהם יודע ללכת ללוות ולשלח את המלאכים, את האורחים שלו, לאן שהם צריכים, לדרכם. לעומת האבא שלנו, שמחזיק ומחזיק ומחזיק באיש הלוי, בחתן שלו, ולא משחרר, לא נתן לו ללכת. האם זה בגלל שהוא פי מיליון יותר מכניס אורחים ורוצה כל הזמן עוד להכניס אורחים, או שיש פה איזה משהו קצת חשוד? גם אני רוצה שתשימו לב שאברהם, לא שמתי לכם את זה פה, אבל אתם בוודאי זוכרים, והנה גם בציור אתם רואים, אברהם ערב את כל בני הבית, ובוודאי גם את שרה, אשתו לושי ואפי עוגות, נכון? הוא ערב אותה באירוח, היא הייתה חלק מהסיפור, ולעומת זאת אצלנו, ותזכרו את הדבר הזה, אין בכלל נשים. שוב אני חוזרת ואומרת, הפילגש היא אישה לבד בעולם של גברים, כשהבת הבתולה של האיש הזקן מופיעה שם לרגע רק בשביל ההשוואה עם סדום. אבל היא לא באמת חלק מהסיפור. אז גם פה אנחנו רואים כמה זה בולט שאין שם אימא, ואין שם בעלת בית, ואין שם בת זוג, ואין שם כלום. זאת הבת הזאת לבד מול הגברים. אוקיי, אז עכשיו יש לי כבר כמה חשדות. אני ניסיתי להתלהב ולהגיד שהוא כמו אברהם, אבל אני כבר הרגשתי בקצת חריקות. ואני רוצה לחזור רגע לסיפור. לחזור רגע לסיפור. אם אכן, אוקיי, אם אכן, אין לנו את השילוח של אברהם, אני רוצה שנשים לב ביחד, אתם, לא יודעת אם אתם זוכרים, אבל אני מנסה ביחד איתכם לסמן פה מילים בכתוב. אז בואו נעשה את זה. ננסה. אתם רואים את המילה ויחזק בו חותנו? זה פה מאוד אגרסיבי. הוא החזיק אותו. עכשיו, זה, אני מזכירה לכם שזה לא סתם פועל אגרסיבי, זה גם פועל אגרסיבי שמחזיק, מוסיף והולך בזה שבאמת בשום מקום הוא לא מצליח לשחרר אותו. אבל לא רק זה, אני רוצה שנשים לב שהפועל הזה, השורש הזה, מופיע עוד פעם בסיפור שלנו עצמו. בשביל זה, אני מדלגת אתכם רגע לפסוקים המאוד מאוד קשים שעוד נגיע אליהם, ושימו לב איפה זה מופיע. בהוצאה של האישה החוצה למתעללים מסביב לבית, ולא אבוא אנשים לשמוע לו, ויחזק האיש בפילגשו ויוצא אליהם החוץ. הוא מחזיק בכוח בפילגש שמוציא אותם החוצה. אגב, אני רוצה שתשימו לב כמה קשה שאין שמות פה לאנשים. אני לא יודעת מי הוציא אותה החוצה. מי זה ויחזק האיש בפילגשו? האם זה ויחזק האיש הזקן
בפילגשו של האיש הלוי והוציא אליהם החוץ, מפני שהאיש הזקן מדבר פה כל הזמן. שימו לב, הנה ביתי הבתולה ופילגשהו, הוציאה נא אותם וענו אותם ועשו להם הטוב בעיניכם, ולאיש הזה לא תעשו דבר הנבלה הזאת, ולא אהבו האנשים לשמוע, לא, זה לאיש הזקן, ויחזק האיש בפילגשו. אז נראה שהאיש הזקן ממשיך את השיחה איתה ומוציא את פילגשו של האיש הלוי. אבל אולי בכלל קורה פה משהו אחר. האיש הזקן מדבר איתם, הנה ביתי הבתולה וכולי וכולי, ולא אהבו האנשים לשמוע לו, ובאותו זמן, ויחזק האיש הלוי בפילגשו שלו, ויוצא אליהם החוץ. אני אפילו רוצה לומר, שהעמימות הזאת היא עמימות מכוונת, כדי לומר לנו הקוראים, חבר'ה, זה כל כך לא משנה, מי בפועל הוציא את האישה האומללה הזאת החוצה. כל מי שהיה בבית, כל מי שהיה אמור להגן עליה, נושא באחריות. אז אנחנו נתאר את זה כך שזה מצליח להחזיק גם את האיש הזקן וגם את האיש הלוי. ואתם יודעים, הרבה פעמים בתוך אירוע כל כך פרוע, גם באמת לא ברור מי בדיוק עשה את הפעולה והוציא אותה החוצה. אבל הסיפור יחזור וידגיש שזה לא הנקודה המשמעותית. מה שמשנה זה שמישהו הוציא אותה החוצה והיא הייתה בחוץ. בכל מקרה, אני חוזרת ל"ויחזק האיש", הנה היא מופיעה פה, וזה מופיע עוד פעם כמובן. ויקח את המאכלת, ויחזק האיש בפילגשו וינתחיה בעצמיה, אוקיי? אז ההחזקה בתחילת הסיפור פתאום מהדהדת לי בצורה כל כך אדימה, כי היא מופיעה עוד פעמיים בסיפור, ברגעים הכי אלימים של הסיפור. אז אני מתחילה לחשוב שיש איזו אלימות מאוד מאוד גדולה אצל האבא, שהוא מחזיק כאילו בבוא תישאר ובוא נפצח גרעינים ונעשה על האש ונשתה בירות, ועוד קצת בירות ועוד קצת על האש ועוד קצת פיצוחים, אבל יש שם משהו של החזקה שמתחיל כבר להפחיד אותי, אוקיי? אני רוצה לחזור ולראות עוד משהו. אם אני כבר בקטע המבוהל, בואו נחזור לסיפור שוב. כי אין פה רק ויחזק. אם אני אחליף עכשיו צבע, טוב? תהיו איתי רגע. אני אחליף לצבע, לא יודע, תכלת. ובואו תראו מה אני רוצה לסמן פה. למשל, ונערו אמו בצמד חמורים. ואחר כך אני רוצה לסמן לכם את... וישבו ויוכלו שניהם יחדיו. ואני רוצה גם לסמן לכם את וישכם בבוקר. האם אתם שומעים פה סיפור שאנחנו מכירים? אוקיי? האם יש פה? זה סיפור שמעדד לכם. ואני בטוחה שכולכם עכשיו כותבים בצ'אט מילים, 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 וכולכם כותבים את אותם המילים, רק אני לא רואה את זה, מתנצלת, אבל כולכם כותבים וזועקים בכיסאות שלכם בבית סיפור עקדת יצחק, נכון? אתם ממש יכולים לראות את זה, השכמה בבוקר, ויוכלו שניהם יחדיו שמעדדת וילכו שניהם יחדיו, והחמורים והנערים. עכשיו כבר לא תתפלאו בכלל, שאני אומר לכם שבסיום הסיפור מופיעה לנו מילה שמופיעה רק בכל התנך כולו, רק בשני סיפורים, וזה בסיפור עקדת יצחק ובסיפור פילגש בגבעה. כך שעכשיו אני כבר לגמרי, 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 בתוך סרט שפתיחת סיפור פילגש בגבעה. הפתיחה הזאת שותלת הרבה מאוד רמזים לכך שיש פה אירוע טרגי, קטסטרופה, מפחיד, מלא אימה, שקשור גם באיזה תחושה של אב שעוקד את בנו, במקרה הזה את ביתו. אגב, גם בסיפור עקדת יצחק, האימא לא נמצאת, נכון? שרה לא נמצאת בסיפור עקדת יצחק. אז מה יש שם? אז אני, הנה מה שאני חושבת כשאני קוראת את זה. משהו לא טוב קורה בין הפילגש לבין אדונה. הפילגש חוזרת הביתה אל אבא שלה. אבל אבא שלה לא מספיק רגיש או אמיץ
לשבת לשוחח איתה על מה קורה שם. מה יש? את חובה אלימות, את חובה ניכור, כועס, מה קורה שם שגרם לך לעשות הצעד החריג והדרסטי ולבוא בחזרה הביתה? הוא לא מדבר איתה והיא לא מדברת איתו. באמת אין שם אף אחד שמדבר עם הפילגש. אגב, הפילגש לא מוציאה הגה מהפה שלה. לאורך כל הסיפור, אף אחד לא מדבר אליה. וזה כמובן בניגוד גמור לוורבליות העצומה של איש הלוי שמדבר כל הזמן עם כולה. הוא מדבר עם החותם, והוא מדבר עם הנער, והוא מדבר עם האיש הזקן. הוא כל הזמן מדבר, אבל לא עם הפילגש. הוא פעם אחת יפנה אליה, פה, ויאמר אל עזרא, אני אעשה בצבע אחר, כי זה אי אפשר באותו הצבע. ממש, זה לא מתאים. שימו לב, קומי ונלך. הנה זה אדום קדם, זה ממש מתאים. אבל הפנייה שלו על הפילגש זה כבר מאוחר מדי. הוא דיבר פה עכשיו על אישה מתה. אז אף אחד לא מדבר אליה. ואני חוזרת רגע לאבא. שיש תחושה שהוא מרגיש שמשהו לא בסדר, ועכשיו אני רוצה להציע לכם שבישמח לקראתו, זה כי הוא שמח שסוף סוף האיש הזה יהיה פה, והוא יוכל לנסות להבין מה קורה, אולי אפילו לעזור, בלי לפתוח את זה מול הבת שלו, שמשהו שם עוצר אותו מלעשות את זה. והוא מנסה להשאיר את איש הלוי בבית יום אחרי יום, ומסרב להרפות, כי הוא מרגיש שאם הוא ירפא, הוא ישחרר, את הבת עם, איש, עם האיש הלוי, זה ממש כמו לעקוד אותה. זה ייגמר באסון. זה ממש לשלח אותה למוות. עכשיו, יש לי קצת ביקורת על האבא הזה כמובן, נכון? מפני שאם אתה מרגיש שמשהו כל כך נורא קורה, למה אתה לא יושב ומדבר? למה אתה לא שואל? למה אתה לא מגן עליה? כמו שאבא אמור להגן על הבת שלו, כשהוא מרגיש שמשהו כזה נורא קורה. אבל האיש, האבא הזה באמת חושש, עושה משהו יכול בגבולות היכולת שלו, וזה כמובן לאשר לבת להיות אצלו כל הזמן בלי לשלח אותה בחזרה הביתה, ולנסות להחזיק את איש הלוי כמה שהוא יכול. אז התחושה שלנו היא תחושה מאוד מאוד קשה, ואני רוצה להוסיף לכל הקושי הזה גם כמובן את מה שכל הזמן רמזתי עליו, ואני רוצה לחזור ולומר את זה, שיש פה היעדר נשים, היעדר עולם שיכול להיות קצת רך, קצת משתף, שיאפשר לאישה הפילגש הזאת קצת יותר לחוש אולי מוגנת. אוקיי? עכשיו, אמרתי לכם לזכור את הלדבר על ליבה. וזה זמן טוב להשוות את זה כמובן עם מגילת רות שלנו. איזה פער יש בין מה שאומר בהתחלה איש הלוי, או מה שמספרים לנו עליו, לדבר על ליבה להשיבה, ובכל זאת הוא לא פונה אל הפילגש, הוא לא מוצא זמן לדבר על ליבה, הוא רק מדבר עם האבא, ולוקח אותה, ולא שואל אותה, ולא משוחח איתה לאורך כל המסע הזה, וכמו שאמרתי, גם פה הוא לא עשה שום דבר, יש איזו תחושה, שאחרי שהוציאו אותה החוצה, האיש הזה הלך לישון, ישן טוב, ישן חזק, ישן כל הלילה, ודאג לסגור את החלונות גם כדי לא לשמוע את הצעקות של האישה המללה הזאת, שמענים אותה ומתעללים בה ואונסים אותה לאורך כל הלילה, ובבוקר הוא קם ואתם יודעים, במקום שאנחנו נגיד, אוקיי, אולי תחכה, נגיד אתה לא יכול לעשות שום דבר, אתה פוחד שיהרגו גם אותך. לפחות תקשיב, וברגע שתראה את הצללית שלה מתקרבת, תפתח את הדלת, תרוץ ותיסע אותה על כפיך, על ידיך, תכניס אותה הביתה. אתה לא רוצה לעשות את זה, לפחות תקשיב האם היא כבר הגיעה הביתה, תכניס אותה פנימה, לא תוכל להציל אותה, היא נושמת את נשימותיה האחרונות, אבל לפחות תוכל לשבת לידה, להגיד אולי סליחה, להגיד לא התכוונתי, להגיד, לא רציתי שהדברים יתגלגלו ככה, לא הייתה ברירה, אבל הוא לא עושה שום דבר מכל הדברים האלה, הוא ישן היטב היטב באותו לילה, והמילה היחידה שהוא מוציא מהפה שלו אליה, זה קומי ונלך הבוקר, ואז כבר כמובן אין עונה. איזה פער זה? ממגילת רות, שהיא מגילה שכל כולה נשים,
פועלות, יוזמות, מדברות. אנחנו דיברנו בשבוע שעבר על זה שהראשונות לדבר במגילה זה נשים, נעמי פותחת את הפה בראשונה, וגם השימוש בשפה נשית מובהקת, ודיברנו על בית אימה, תראו איזה פער, זה כמובן מבית אביה, שנעמי משתמשת בביטוי הכל כך ייחודי הזה, וכל כך רגיש, וכל כך נשי. ויש עוד דוגמאות רבות, אני רוצה לתת לכם עוד דוגמה אחת, לשפה הנשית, ולשימוש בשפה, שהמגילה נותנת לה מקום, להגיד לנשים יש אפשרות ליצור בתוך השפה, בואו נשמע את הקול שלהם, מה שכמובן לא קורה בסיפור פילגש בגבעה. כשבועז פוגש את רות בפרק ב' בשדה, נכון, הוא מברך אותה ואומר איזה יופי שבאת לחסות תחת כנפיו, תחת כנפיו של האל, שזה נהדר שהוא אומר, מברך אותה בזה, אבל כמובן זה לא ממש עוזר לרות להקים משפחה. זה עוזר לה שהיא יודעת שהוא רואה אותה בתור משהו טוב ומוכן שהיא תמשיך ללקט בשדה. כשרות מגיעה לגורן, לפרק ג' ומדברת עם בועז ואומרת לו, אנוכי רות עמתך, היא אומרת לו, ופרסתך חנופך על עמתך, כי גואלה אתה. זאת אומרת, היא משתמשת באותו ביטוי שבועז השתמש בו, בפריסת הכנף. תראו איזה משחק עדין יש של רות בשפה, ואומרת לו, בועז חביבי, זה שאלוהים יפרוס עליי כנף, זה לא יעזור לי להיכנס להיריון, ולא יעזור לי להקים משפחה. אתה, זה קורה בתרבויות אחרות, כמו שאמרנו, אני חושבת בשבוע שעבר, אתה צריך להיות זה שפורס את הכנף ומתחתן איתי. ויש עוד דוגמאות רבות לכך, למשחק הנהדר של הנשים בשפה. זאת אומרת, הנשים במגילת רות מדברות ותומכות ונמצאות שם. ותראו את הביטוי הזה שנמצא לנו בסיפור פילגש בגבעה, על לדבר על ליבה להשיבה, איך הוא מתהפך במגילת רות. כי גם רות עסוקה בביטוי הזה לדבר על לב, אבל היא פונה אל בועז ואומרת לו כמה זה מרגש אותה, כי דיברת על לב שפחתך. זאת אומרת, הוא מדבר על הלב וזה מנחם, וזה מוסיף, וזה גורם לה לתחושות ביטחון, ותחושות הגנה, והיא מודה לבועז מאוד על הדיבור על הלב הזה. אז איזה פער יש בין דיבור על הלב בסיפור פילגש בגבעה, עם כל מה שזה אמר, כמו שהזכרנו פה, לבין דיבור על הלב שקורה במגילת רות. אוקיי. אז ראינו פה הרבה מאוד מוטיבים שהם זהים ומהופכים. זאת אומרת, אנחנו משתמשים באותו מוטיב ומשתמשים בו כתמונת ראי, וזה גם מחזק את ההשוואה בין שני הסיפורים. ושזה לא סתם שונות, זה היפוך. זה להשתמש באותם מוטיבים ולהגיד, הנה קרה משהו הפוך. עכשיו, אני רוצה שנראה לאן כל הדבר הזה הולך. אוקיי, אז מה התמה המרכזית של שני הסיפורים שעליהם הם כל הזמן משוחחים ביחד, והם הולכים ביחד, מהפכים אחד את השני, על מה אנחנו בעצם מדברים פה? ואני רוצה להציע לכם שבשני הסיפורים הללו, התמה המשותפת היא כמובן, אני חושבת שגם אתם פה מתחילים להרגיש את זה, זה ההתמודדות עם דמות שזרה למרחב שבו היא מסתובבת. אוקיי? כרגע נסתפק בזה. הפילגש כמובן זרה למרחב שלה, של הגבעה, היא בכלל מבית לחם, והיא נשואה או פילגש של מישהו מהר אפרים, היא זרה לגמרי, וגם כמובן רות המואביה זרה למרחב בבית לחם. והשיחה היא אודות אותם חסרי הבית והחלשים שמסתובבים פה, מה קורה. והשיחה הזאת מאוד מאוד סימבולית, כי אני רוצה שתראו מה קורה ברגע שבו אנחנו באמת חושבים האם אותה חסרת בית וזרה למרחב יכולה להיכנס. שימו לב. בשני הסיפורים שלנו, גם בסיפור פילגש בגבעה וגם בסיפור מגילת רות, לא רק שאנחנו מדברים על לילה, אנחנו גם מדברים על פתח. זה נכון שהדגשנו קודם שההתעללות התרחשה בלילה,
ואתם רואים את זה מודגש, נכון? כל הלילה, גלות השחר, לפנות בוקר, באור. אבל שימו לב שלצד ההדגשות של הלילה והבוקר, יש גם הדגשות מאוד מאוד חזקות של המיקום של האישה ושל הפתח. נכון? האישה מגיעה בטיפול פתח הבית, פתח בית האיש אשר אדוני השם, וגם האיש עצמו רואה והנה האישה פלגשו נופלת פתח הבית וידיה על הסף. זאת אומרת, האישה האומללה הזאת, אמנם היא מגיעה לפתח הבית, אבל היא נותרת על סיפו. אף אחד, לא אדונה שהלך להשיבה בתחילת הסיפור, לא חיכה לה ולא עזר לה להיכנס פנימה. אתם ממש יכולים לראות את המתח בין פנים וחוץ, והוא כל הזמן מרחף באופן כתיבת הסיפור. המסע של האישה מתחיל מביתה, והיא הולכת לבית לחם. היא רוצה למצוא שם שקט וביטחון. אם תקראו שוב את הסיפור, תראו שהמילה בית חוזרת באינטנסיביות מאוד מאוד גדולה בתחילת הסיפור. אבל כמובן היא לא מוצאת שקט, אדוני המגיע, לוקח אותה משם, ובדרך אחרי דין ודברים, האם להיכנס בשערי העיר הנוכרית, כן, יבוס, האדון מחליט לנסות את מזלו בעיר ישראלית, אבל נותר בחוץ, ברחובה של העיר. אתם זוכרים את הפסוק, אין איש מאסף אותם הביתה? ורק זקן אחד, מהר אפרים, שבכלל המקומי, הוא מכניס את האורחים הביתה, וגם משם היא נשלטת באכזריות. לאחר שכמובן בני אבליאל מדבקים על הדלת, על הפתח. זאת אומרת, יש פה עניין של, של פנים וחוץ, ואחרי שיוציאו את האישה החוצה, מהיציאה הזאת לא תהיה יותר תקנה. האישה תיוותר עד סוף הסיפור, מחוץ למרחב הבטוח, המגונן, עד רגע מותה ממש. זאת אומרת, הדלת מסמנת את קו הגבול בין הכנסת האורחים לבין העוינות שמשתוללת בחוץ, ובמהלך הלילה האלים והנורא הזה, האישה נזרקה החוצה ולא הצליחה לחזור. זו הייתה יציאה בכיוון אחד, נכון? One way, אי אפשר לחזור בחזרה. גם מגילת רות, כמו שאמרנו, מדגישה את הבוקר, אבל אני רוצה קודם כל שנראה, שאם דיברנו על זה שאיש הלוי הלך לישון היטב היטב, נראה שבאותו לילה דווקא הדמות שלא עצמה עין, זו דווקא נעמי, בבית. רות ישנה מצוין, נכון? ליני הלילה, והיה בבוקר, היא מגלכת אביגיל, היא ישנה, יודעת שבועז לצידה, שדואג לה. מי שדואגת בבית ולא יודעת מה קורה, זאת נעמי, וברגע שהיא תראה אותה חוזרת, היא תשאל אותה מי את? ביתי, מה קרה? לא עצמתי עין. היא הדואגת, לעומת רות, שכמובן לנה בביטחה, כמו שאמרנו, לצידו של בועז שהבטיח לעזור ולסייע לה. עכשיו, לא רק זה. בבוקר למחרת מופיעה לנו תמונת שער, וזה מאוד מאוד סימבולי. הזקנים והעם עומדים בשער, ומברכים את הנישואים האלה של בועז ורות לאור היום. והתמונה הזאת מדגישה את האפשרות של רות להיכנס בשער, את הכניסה שלה לבית לחם, שזה יהיה בית חדש וממשי. והלילה והשער זה נקודת המפנה לתהליך הכניסה. רק תחשבו איך לאורך המגילה רות מסתובבת בחוץ, נכון? בפרק א' היא בדרך עם מואב לבית לחם. בפרק ב' היא בשדה בחוץ. בפרק ג' היא בגורן בחוץ. ולקראת סיום המגילה, בפרק ד', רות ממש זוכה להיכנס בשערי העיר ולהתקבל בקהילה, ומי שמכניס אותה אגב זה איש גיבור חי ממרכז החברה, ולא רק איזה זקן משולי החברה, כן, האיש הזקן מהר אפרים. זאת אומרת, שני הסיפורים האלה ממש מציגים התנהגות מנוגדת. אם בסיפור פילגש בגבעה, האישה שאגב, אין כל ספק, באשר למוצאה הישראלי, נכון? היא לא זרה באמת. וגם יש לצידה גבר שאמור לגונן עליה. גם איש הלוי, האדון שלה, וגם המארח. היא נשלפת מן הבית להתעללות בחוץ. עכשיו, מה קורה במגילת רות? אישה שבאמת זרה, מכל הבחינות,
מכל הבחינות. מבחינה אתנית היא מרוויה, סוציו-אקונומית היא ענייה, היא אלמנה, היא הכרה. מכל בחינה שהיא, היא זרה מוחלטת, והיא כמובן חסרת הגנה ומעמד, אין שום גבר בסביבה שיכול לגונן עליה. היא מצליחה, שימו לב, לצאת מהעיר, להסתובב במרחב פרוץ, ללכת לגורן, להיפגש עם גבר, ולחזור הביתה בשלום. תוך שהיא נושאת עם ההבטחה לעתיד בטוח ומגונן, ואני מזכירה לכם את הסימבוליקה של הנסיעת השיבולים הביתה. זאת אומרת, בשני הסיפורים האלה, נכון, יש לנו איזה מרחב סיפי, לימינלי, של, בממד פיזי, שזה השער או הדלת, וגם מרחב סיפי, לימינלי, במרחב הזמן, מעבר בין לילה לבין יום. ורות, באמצעות טקס המעבר הזה, מצליחה לצלוח את המעבר המסוכן, ולעבור למרחב הבטוח, כן? לאור היום ולקהילת בית לחם. הפילגש שלנו נותרה לעד דמות לימינלית, דמות סיפית, ידיה על הסף, דמות סיפית, אני חושבת, לא סיפית, אפשר לומר. ידיה על הסף, נכון? היא לא יכולה לצלוח את הפתח. ואפילו שהיום יעלה, היא עצמה נותרת מאחור. עכשיו, אני רוצה שנשים לב, ואני אומרת את זה בזהירות, ואני רוצה להגיד את זה. הפילגש שלנו עברה התעללות כפולה ומכופלת. היא גם נשלפה מתוך בית תחום, וגם פרצו, חדרו לתוך המרחב הכי פרטי שלה, לתוך הגוף שלה, באלימות. זאת אומרת, תושבי הגבעה ראו בכניסה של האדון והפילגש לתוך העיר שלהם, לתוך התחום שלהם, לתוך המרחב הפרטי גם של הבית, חדירה לא מקובלת, זרה. והם הענישו עליה בחדירה למרחב הפרטי של האורחים הללו, או ליתר דיוק של האורחת הזאת, הלא קרואה. אז ההתעללות בפילגש מסמלת עבורם את הדבר הזה, של לחדור למרחב שאת לא אמורה להיות שם. אבל אני רוצה, למה אמרתי כפולה ומכופלת? מפני שגם אדונה של האישה, האדונה של הפילגש הזאת, במעשה של ביטור הגופה, הוא הלך צעד נוסף נורא. כי זה לא רק חדירה למרחב הפרטי, אלא מחיקה שלו לגמרי. ביטור הגופה בידי האדון הזה, בידי האיש הלוי, מסמלת באופן חזק מאוד את מחיקת קווי המתאר שלה לחלוטין. קו הגבול הברור של הגוף נמחק, והאיברים שלה פוזרו במרחב הציבורי. זה טרגדיה נוראית. טרגדיה על טרגדיה על טרגדיה שקשורה ממש למרחב סגור וחדירה אליו. וככה הם ראו את הפילגש, זאת אומרת שהם חשבו שהיא עושה. וזה הדבר הנורא והיום. אז אני רוצה להציע שהקריאה של שני הסיפורים האלה ביחד, בעצם יש בה דיון מאוד מאוד מורכב על קבלת האחר, נכון? כי יש לנו שני סיפורים שמצהירים באופן ברור שהם באותו הזמן ובאותו מרחב גיאוגרפי, ויש להם את אותו אתגר מבחינתם, מה עושים עם זרה שלא שייכת למרחב שלנו? והם מציגים לנו שתי אפשרויות חלופיות להתנהגות. אתם לא יכולים להימלט מלהגיד, טוב, זה ככה היה מקובל בזמן שלנו, זה ככה היה מקובל באזור שלנו, מפני שזה באותו הזמן ובאותו אזור, במרחק כמה גבעות, בסדר? בית לחם והגבעה, כמה גבעות צפונה. הקריאה ביחד לשני הסיפורים האלה אומרת לקוראים חברים וחברות, ההכרעה כיצד לנהוג באחרות ובזרות ובאחרים ובזרים שיגיעו לגבולכם היא עליכם. זה לא עניין של תקופה ולא עניין של מיקום, מפני שכל קהילה יכולה לבחור להתנהג אחרת, וזה האחריות להתנהגות הזאת מוטלת על הציבור ועל האדם הפרטי. איך אתם נוהגים באותה זרה שמגיעה אליכם? אז במגילת רות יש סיפור שמתאר איש גיבור חיל, בועז, נכון? ויש גם אישה שבסופו של דבר מכונה בשם אשת חיל, והמגילה בכך יוצרת הלימה נהדרת בין שני הגיבורים שהם כל כך שונים. הגבר,
היהודאי המכובד מצד אחד, והאישה הזרה, המואביה, מצד שני, ושניהם, זה נקרא איש גיבור חיל, וזאת אשת חיל. תחשבו איזה פער זה מהתיאור בסיפור פילגש בגבעה, שהיא נקראת פילגש, והוא האדון שלה. כן, למרות שהם יכולים להיות שווים, הם לא שווים, ואצלנו הם לא שווים, וקוראים להם באותו הכינוי. עכשיו, אמרתי בתחילת השיחה שלנו, אני רואה שאנחנו כבר חייבים לסיים, שאמרתי בהתחלה שמגילת רות, בחלק מההוצאות בוולגטה, בתרגום השבעים, נמצאת בין ספר שופטים למגילת רות, ואני רוצה לומר שעצם זה שמגילת רות אצלנו בתנ"ך, בנוסח המסורה, התרחקה לכתובים, זה מאפשר להתייחס, לקרוא את מגילת רות ביושר מאוד, כמו שעשינו בשבוע שעבר, אני חושבת, ולומר שיש פה יצירה ספרותית שנוגעת בנימים עדינים מאוד ביחס לאחר, לשונה, לשולי, לזר, למנוכר. זה לא מגילה אידילית שאומרת הכל טוב, אבל עם כל המורכבות הזאת, תראו מה שהיא מציעה. האיש החשוב ביותר יכניס אותה, איש גיבור חיל. שוב אני אומרת, תחשבו על סיפור פילגש בגבעה. האיש הזקן, היחידי, שהועיל להכניס פזרים לביתו, לא היה לו מעמד חברתי מספיק, ואולי גם לא רגישות מוסרית מספיקה, כדי להציל את הפילגש, שאני מזכירה לכולנו שבאופן מהותי לא הייתה זרה, בכלל. ואף אחד ממנהיגי היישוב לא היה שם כדי לפרוס את חסותו על האישה האומללה שהוצאה מהבית. עכשיו, אולי כדאי לסיים רק לראות איזה פער יש בין הפתיחה של סיפור פילגש בגבעה, שזה איש הישר בעיניו יעשה, לעומת רות שפונה אל בועז ואומרת, מדוע מצאתי חן בעיניך להכירני? זאת אומרת, בועז שלנו במגילת רות הכריע, זו הייתה הכרעה שלו, להביט בעין טובה על הנוכריה שבאה לעיר ולהכיר אותה ולהכיר בה. בעוד בגבעה כמובן סרבו לראות בעוברי האורח אורחים רצויים. אז הפער בין הסיפורים הוא מאוד מאוד גדול, והאחריות האישית היא מאוד מאוד גדולה. ואני רוצה באמת כדי לסגור את הדבר הזה, לומר ששני הסיפורים מדברים על בית. נכון, הזכרנו את זה גם במגילת רות וגם בסיפור פילגש בגבעה. והשאלה הגדולה, הגדולה, הגדולה שמעסיקה אותנו, זה מה זה בית? באיזה דלתות ואיזה חלונות יש בו? ואיך אנחנו יכולים להרגיש מספיק בטוח לפתוח את הדלת ולהכניס אנשים? ואיזה בית אלים והיום ונורא הוא בית שלא מכניס אף אחד פנימה? ועוד חברה שהבתים כל כך סגורים שהם אפילו שולפים אנשים זרים שהצליחו בטעות להיכנס לתוך הבית הזה ולצאת החוצה. ואני רוצה גם לומר שנחשוב על זה קצת בנושא הבית הלאומי שלנו. נכון, עד כמה הבית הלאומי שלנו הוא בית פתוח, מקבל קבוצות שונות בחברה הישראלית, זרים, אחרים, וגם הקהילות שלנו, ועד כמה הם סגורים ומבוהלים ומפוחדים, ואיזה אימה נוראה יכולה להתרחש מזה. ברשותכם, אני רוצה, לפני שאני סוגרת את המצגת, לקרוא לכם שיר של סיוון הר שפי. היא כותבת כך: בדק הבית. האם הקירות קורנים? הרצפות חמות? אוויר זורם במעברים ושער הרחמים פתוח? החלונות שקופים או אטומים? היונים, האם הן נינוחות בסתר המדרגה? פתקי התפילה כאצבעות ילד בחרקים, האם הם עומדים בפרץ? חנוכת הבית. להניח פינת אבן בחדר העגול, מעל הצלחת ששברנו ביחד, ומעל מגילת היסוד זוג מילים. אין שלם. מכאן, אדמה שנפתח בתלם, נוכל לצמוח. תודה רבה.